היפוך מגמה, עלייה במספר המעשנים בישראל אחרי כמה שנים של ירידה. כ-8,000 בני אדם מתים בכל שנה בישראל מעישון. ומה שמדאיג עוד יותר, עלייה במספר המעשנים החדשים. הנה הדיבור של כתבנו עופר חלפון. יש בזה משהו מגיע, המאפרות היו מלאות בבדלי סיגריות. בכל זאת מצאנו צדיק אחד בסדום, הוא אמנם לא ויתר על הסיגריה, אבל החליט לעשן פחות היום. בבוקר רגיל, אם אני לא פותח אותו עם קפה שחור ושתי סיגריות, היום שלי לא רגיל. נתוני הדוח שפרסם היום משרד הבריאות מצביע על עלייה בשיעור המעשנים בישראל. בשנת 2014 נמצא כי שיעור המעשנים מעל גיל 21 עומד על 19.8% מכלל האוכלוסייה, לעומת 18.7% בשנת 2013. העלייה באה לידי ביטוי בעיקר בקרב גברים ערבים ויהודים. רק לאחרונה התבשרנו על מספר מחלות שהקשר שלהם עם העישון היה ידוע בהיקפים, אבל לא בקשר סיבתי מובהק. למשל יתר לחסדם, ממחלות חריפות עד המחלות כרוניות ועד מחלת הסרטן שכולנו מפחדים ממנה, וסרטן הריאות הוא הגורם מספר אחד למוות בעולם המערבי. הנתונים האלה מדאיגים משום שבשנים האחרות נרשמה דווקא ירידה הדרגתית במספר המעשנים בישראל. חוקים שאוסרים על עישון במקומות ציבוריים ובעיקר מיסוי כבד על מוצרי טבק. זה בהחלט מצער ומעורר דאגה, משום שאנחנו מדברים על כ-8,000 בני אדם שמתים מדי שנה כתוצאה מעישון. זה מספר עצום שכולל יותר מאשר נפגעי איבה, איידס, תאונות דרכים ביחד. כשחברות הטבק ממשיכות לייצר מיליארדי סיגריות ביום, בעולם וגם בישראל יש מגוון מכוני גמילה, כדורים מיוחדים, תוכניות של קופות החולים. מדובר בתעשייה שמגלגלת מיליוני שקלים בשנה, והביקוש אליה רק גדל. יש אנשים שזקוקים לעזרה, הם מעשנים כבר 40-50 שנה, 3-4 קופסאות ביום. ואז יש דרכים שונות, חלק הם כימיות שנותנים תחליפי ניקוטין, חלק הם יותר פסיכולוגיות, שזה לקרוא ספר או לדבר עם אנשים. השיטת טיפול שאנחנו עושים במכון אברמסון היא בעצם השיטה שבה בן אדם מגיע, עובר טיפול אנרגטי, שהוא טיפול שמורכב מהרבה מאוד דברים שונים, על מנת להביא למצב שכשאדם יוצא מהטיפול אחרי כשעתיים, הדחף לסיגריה ברוב המקרים פשוט נעלם. הלחץ והסטרס של העבודה מצריך ממך לפעמים לרדת, לקחת את השלוש דקות הרפואיות האלה שלך ו... ולעשן, להתנתק, ואז לחזור חזרה. סרטן הריאות הוא אחד מגורמי התמותה העיקריים בעולם, אבל היום נודע על פריצת דרך בטיפול תרופתי לחולים. קיטרודה, תרופה פרי פיתוח של חברה אמריקנית, מסייעת למערכת החיסונית לזהות את התאים הסרטניים ולתקוף אותם. צריך לחסל את הדבר הזה שגובה מחיר כל כך כבד. ושוב לאישון, מתברר שלמרות ההסברה והחוקים, לרבים קשה להתגבר על הפיתוי. האקט של הוצאת האשן מהפה זה משהו שהוא מאוד מרגיע, אתה יודע איך להסביר. כאילו תוציא את האשן לסיגריה, לא יעשנו. שיהיה אותו ניקוטין, יהיה אותו דבר, לא יהיה אשן, אנשים לא יעשנו. זה דעתי. מספיק אם אתם רוצים.